מה שלומך? בסדר. טוב, אנחנו בעצם התכנסנו פה הערב כדי לדון בבעיה נפשית קשה, כואבת, שאני פיתחתי. ושאתה מעוניין בעצם לשתף את הציבור בו, כי אני מבין שזה גם גורם לך בעיות בבית. גם. אם הבנתי נכון. ועל הדרך להבין כן. מה בעצם קורה פה. גם אני הייתי רוצה להבין, כי תאמין לי שאני רוצה, אני מנסה להפסיק. אוקיי. זאת אומרת, זה נהיה פתולוגי אצלי, ואני מנסה להפסיק, אז אולי תסביר בעצם מה, מה אני עושה ואיך זה מטריד אותך. אני חושב שהכל התחיל מאוד רגיל, זאת אומרת, אנחנו מכירים סך הכל, אפשר לומר. מכירים, אני יודע. ויום אחד קיבלתי לך אס-אמס עם טקסט לשיר חדש שאתה כתבת. נכון. ששאלת אותי בעצם אם אני ארצה להלחין אותו ולשיר אותו. עד כאן הכל היה רגיל. כן. אני התחמקתי באלגנטיות, אפשר להגיד, נכון, אמרתי לך, זה לא הזמן, שיר מדהים וכו'. הבנת את הרמז. היית מנומס. הייתי מנומס. ואז בעצם התחילו אס-אמסים ללא הקדמה וללא הצדקה או נימוק. ללא הקשר, אתה אומר, ללא הקשר. פשוט נחתו עליך משום מקום. אס-אמסים עם שירים מאוד אישיים, חלקם באמת מצביעים על, איך נגיד, בעיות מסוימות באישיות שלך. כן. שלא ידעתי עליהם באופן אישי. לא, אני עדין. כולם כתובים... סיכמנו שתהיה עדין. בצורה מאוד חשופה ומאוד מקסימה, באמת. אתה מדבר על מקבץ שירי אבי טולדנו שלי. זהו, וחלקם, לא כולם, חלקם סיווגת כהשלגר הבא של אבי טולדנו. נכון. גם צריך לדבר על באמת מה מבדיל בין השירים שאתה מייעד לאבי טולדנו לבין השירים... ומה המקום של אבי טולדנו בחיי. גם. אבל על זה אני אדבר גם איתו. גם, אוקיי. להזדמנות. בוא, אולי, אני אשמח לשמוע מהצד שלך. כן. אתה לא רוצה להקריא אולי לצופים, לתת להם איזה טעימה. האמת שזה לא נהדר, כי באמת אנחנו קצת אבסטרקטים מדי. שיר כמו... אני רוצה לבחור כאלה שלא יביחו אותך יותר מדי. אני אשמח, כן. אני אבחר אחד מהמקבץ של אבי טולדנו אולי. דן אמא שלי שהייתה מורה שלך צופה, אתה יודע. והעבירה אותי בבגרות באנגלית ככה בקושי. העולם, העולם כולו מזדיין. העולם הוא מכונת זיונים אחת גדולה. בכל רגע נתון, כל כך הרבה זיון. ילדה, למה רק את עוד בתולה? מתוך בכל רגע נתון, השלגר הבא של אבי טולדנו. אני שואל אותך, זה לא שיר של אבי טולדנו, באמת. זה שיר נפלא. אני חושב שזה יהיה נורא מצחיק. כן. אם אתה תשאיר את השירים האלה. זה הכל. לא, אני חושב, תשמע, אני חושב שהשירים עוסקים, ואני חושב שאתה יכול תכף לעסוק בשיר שבאמת מביא את זה לידי ביטוי. אנחנו נדבר עליו עמוקות. כן. בעולם הגבר המורכב, עדין הנפש, שבכל זאת נורא רוצה לזיין, שאני חושב שבאופן כללי זה הטריטוריה שאתה מסתובב בה. זאת אומרת... אני גם מזיין אגב, אני לא רוצה לשבור לך את ה... לא, אני גם אמרתי לך, אני אמרתי לך שהשירים מבוססים על התנסויות. זה נראה לי פשוט מכנה משותף שיש לך ולי. אוקיי. זאת אומרת, העניין הזה של הרצון כן להיות רוקסטאר כזה, שכן מצליח לזיין, אבל להישאר עדין. מה שמוביל אותנו באופן כמעט ישיר... אבל אתה חייב עכשיו להקריא יותר מהר. אתה רציני? כן. לא, אני רוצה לקרוא את זה כמו שאני מבין את זה. רגע, אני לא מוצא את זה. אל תלחיץ אותי, רוגע. אני לא רוצה להחיץ אותך. דקה, דקה. תראה, אני אספר לך איך קיבלתי את השיר הבא. בזמן שגידלת את השפם קיבלת אותו. לא קשור לשפם עכשיו, אל תתחמק. תראה, אני חזרתי מרומא, חופשה מאוד רומנטית עם חברה שלי, שמהלך החופשה... הגבר בחייך, יובל... הגבר בחייך, יובל שרף. שרף. כן. במהלך החופשה יצאתי לניסויים, ובעצם חזרנו לארץ, שירדתי מהמטוס, פתחתי את הפלאפון, ציפיתי לראות שם כל מיני מזל טובים ואיחולים, וקיבלתי אס-אמס אחד ממך, שחיכה לי בו השיר הבא. מתי אתה אותה כמו ארס תזיין? מתי נראה ממך זיון אחד כמו שצריך? בינתיים אתה רק יושב פה ומעונן, והקיר מולך מתמלא בשפיך. בחורות חושבות שיש לך מוח מעניין, אף אחת מהן לא אומרת שאתה חתיך. הן רוצות שתהיה רק שלהן, הן שרעות לך בלילה את שיר השפיך. זה מתלבש לך כמו וולה לחיבורים, אתה לא מבין את זה? אתה תלחין את השיר הזה, זה יהיה שיר השפיך, זה יהיה המנון לאומי. תשמע. של הגבר העדין, נו, תנגן אותו, תעשה. אני לא מלחין שירים בשידור חי, אבל אני רוצה להגיד לך ברצינות, שהחוויה של לחזור מכזאת חופשה, וליד המסוע של המזוודות עם ארוסתי הטריה, לקרוא, הייתה מאוד חזקה בשבילי, כי באיזשהו אופן זה היה כמו אות מהחיים הקודמים שלי, זאת אומרת, אני מאוד מזדהה עם השיר הזה. החיים שבהם עוננת עוד. לא, אני עדיין מעונן. בעצם אני הבאתי לך את התפיסה שלי ששפיך זה דבר עצוב. זה מאוד עצוב. אז עם העצב הזה ניפרד. אני לא זוכר לנתח את שיר השפיך? אני דורש הבטחה בשידור חי. אני אביא אותך שוב לנתח את שיר השפיך. יש לי מה להגיד על זה. אני מביא אותך. אוקיי. תודה רבה לך. אוקיי.